כדי למדוד עוני, צריך לענות קודם כל לשאלה, שהיא שאלה שאף מומחה לא יכול לענות עליה, אלא רק הציבור. שאלה ערכית לחלוטין. מי נחשב לעני בחברה הישראלית? אז כשמחפשים את התשובה למי הוא עני, קודם כל תלוי מי שואל את השאלה. המדינה מגדירה עוני לפי 50% מהשכר החציוני במשק. איך עושים את זה? אנחנו בודקים את סך הכל ההכנסות של משפחות בישראל ויוצרים קו שהוא חציון. זאת אומרת שמחצית מהמשפחות מרוויחות מעל אותו סכום, מחצית מהמשפחות מרוויחות פחות. מזה לוקחים 50%, 50% מאותו סכום זה קו העוני. פרמטר של הכנסה הוא לא האינדיקציה היחידה שיכולה להגדיר אם באמת אדם נמצא בעוני או בהיעדר עוני. אנחנו בארגון לתת מאמינים שעוני הוא לא דבר חד-ממדי, ולכן פיתחנו את מדד העוני הרב-ממדי, שלמעשה מודד את מידת המחסור של אדם ביחס לחמישה צרכים שחיוניים לקיום בכבוד: דיור, בריאות, השכלה, אי ביטחון תזונתי והתמודדות עם יוקר המחיה. העניים הם השקופים האמיתיים בחברה הישראלית. אף אחד לא סופר אותם בשיח הציבורי, הם לא מחליטים מה החלק שלהם, מה האינטרסים שלהם, כאילו הממשלה יודעת יותר טוב מהם העניים. על פי המוסד לביטוח לאומי, 1.8 מיליון אנשים עניים במדינת ישראל. ארגון לתת מצא שיש במדינת ישראל כ-2.5 מיליון עניים. 700 אלף יותר מאשר המוסד לביטוח לאומי. וה-700 אלף האלה שקופים לביטוח הלאומי, הם לא רואים אותם. קודם כל הערבים, זו קבוצה שסובלת הכי הרבה מעוני. במיוחד בולט הסבל שלה מעוני, מבחינה זו שרוב האנשים שם עובדים. יש עוד קבוצה אחת שמאוד בולטת בשיעור העוני שלה, זו הקבוצה של האימהות החד-הוריות. נשים שיש להם ילדים קטנים בבית. קבוצה אחרת שהיא חשובה מאוד, זו קבוצה של אנשים עם מוגבלויות, שבסיבות של מוגבלות כזו או אחרת, או ש... לא יכולים לעבוד במקרים קיצוניים, או שיכולים לעבוד, אבל לא הצלחנו לשלב אותם כראוי. קבוצה שנייה זה קבוצת החרדים, שאצלם העוני הוא קצת עם סממנים אחרים, כי המשפחות שלהם מאוד מאוד גדולות. הגברים בהרבה מקרים לא עובדים, ואנשים מפרנסות, ואנחנו יודעים שהשכר של אנשים הוא נמוך בשוק העבודה. הסיבה לשיעור העוני הגבוה בישראל הוא בראש ובראשונה מערך הביטחון הסוציאלי, כלומר מערך הקצבאות הנמוך. המשמעות של זה ששיעורי הקצבאות, קצבת אבטלה, קצבת ילדים, קצבת נכות וזקנה, נמוכים. למקום הזה של מערך קצבאות קמצן לא הגענו במקרה. הוא תוצאה של מדיניות מכוונת שמוביל אותה אז הוא שר האוצר ואחר כך ראש הממשלה נתניהו, שממש באופן מכוון אומר לציבור, אנחנו נחתוך בקצבאות כדי שתצאו לעבוד. במקום להקטין את הקצבאות כדי לדחוף אנשים לשוק העבודה בשכר נמוך, הפתרון הוא דווקא למשוך אותם לשוק העבודה על ידי משרות בשכר גבוה. איך עושים את זה? לבטל את התופעה של עבודה קבלנית, לעודד התאגדויות עובדים, להעלות את שכר המינימום. כל הדברים הללו ימשכו הרי אנשים לצאת לשוק העבודה, שם הם יסתכרו בשכר טוב שיחלץ אותם מיוני.